קוראים לי רינת ואני מדריכה לריקוד אפריקאי. ביום שבת, ה-26 לנובמבר, אני מעבירה סדנה לטיפוף וריקוד אפריקאי ביחד עם גיל שדמי, בבית ספר למוזיקה דרור מיוזיק בפרדס חנה. רציתי לתת לכם הצצה קטנה לתוך הקומבינציה שאני הולכת ללמד. מקצב מאוד מהיר, מאוד קצבי, מאוד משחרר, מאוד מאתגר. התנועה הזאת היא אחת האהובות עליי. בעצם הידיים והרגליים עושות את אותו דבר. אנחנו מתחילים עם יד ימין למעלה ורגל ימין מוכנה. כשהידיים והרגליים נפתחות ביחד, נסגרות ביחד. נפתחות ביחד, נסגרות. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. בריקוד האפריקאי חשוב לשמור שהמפרקים, ירך, ברך וקרסול יהיו משוחררים, והגב יהיה בנטייה קלה קדימה. טקה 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 קדגדן קדן קדן טנטי טקה טנטי קנקה טנטי קנקה טנקי טנקה קדגדן קדן קדן. אני אשמח אם תבואו לרקוד איתי. שבת ה-26 לנובמבר בדרור מיוזיק בפרדס חנה. מתחילים ב-10:30 את השיעור טיפוף וב-12:30 שיעור ריקוד. אז נתראה שם, נביא את הגשם ביחד.